שלום. שושן פורים זה יום תתוו באדר, אדר ב'. פעם שאלתי מישהו שגר בפרס, האם באמת בשושן חוגגים פורים בתתוו? אמרו לי לא. לא יודעים בדיוק איפה זה שושן, אז מה זה שושן פורים? המקום היחידי בעולם שעושים פורים רק בתתוו זה בירושלים. יש מקומות שעושים גם תתוו וגם י"ד, כמו צפת ומקומות אחרים. אבל מקום היחידי זה רק ירושלים. אז אתה קורא לו שושן פורים? תקרא לזה ירושלים פורים. אז זה בדיוק הנקודה. כל הסיפור של המגילה הוא בא ללמד לא רק שאסתר לובשת מלכות בבית אחשוורוש, אלא שעם ישראל לובש מלכות בירושלים. זה הכל הקדמה להרגיל אותנו. אנחנו יכולים. ובאמת, הסיפור של תתוו, תתוו אדר, זה הסיפור שבא לומר מקדש מלך, עיר מלוכה, שלוש שנים אחרי שתולים את המן ואת עשרת בניו, מוקם הבית השני. שם עם ישראל, קצת קשה לו להבין, אבל אומר להם הנביא, חגי, דעו לכם, גדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון, במקום הזה ייתן כבוד, ונערו אליו כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים, ומליטי את הבית הזה כבוד, אמר השם. המקום הזה הופך להיות מקום מרכזי לעולם, אבל לא כמו אחשוורוש, שמולך בכוח ובשררה, להיות כל איש שורר בביתו, מדבר כלשון עמו, לא במקום הזה, ממקום של מרצון. באים כולם ובוחרים מעצמם את ירושלים כעיר הבירה של העולם, כעיר החוכמה של העולם, כעיר השפע של העולם, מרצון, מתוכם, מליטי את הבית הזה, כבוד אמר השם. אנחנו לאט לאט מתרגלים לראות את ירושלים, וראו גויים צדקך וכל מלכים כבודך, וקורא לך שם חדש אשר פי השם יקבנו, כן, ירושלים, עד יצא כנגה צדקה וישועתה כלפיד תבער. אנחנו ברוך השם נמצאים בתהליך שזה הולך ומתקדם. מיום ליום ירושלים יותר נבנית, יותר אנשים באים לראות את כבודה וגדולתה, ויבוא יום שנראה כולנו איך נערו כל הגויים לירושלים. וכשהם נוערים לירושלים, אומר הפסוק, לא יישא גוי אל גוי חרב, לא ילמדו מלחמה. כל המלחמות המיותרות האלה שיש היום בעולם, זה כי לא מכירים את ערכה של ירושלים. כשנכיר אנחנו ויכיר העולם את ערכה של ירושלים, וחיטטו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, יהי רצון במהרה בימינו, אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.